בתחילת יוני השנה התקיימה בגני התערוכה בתל אביב המהדורה השמינית של אחד מירידי הנשק הגדולים ביותר בעולם, ISDEF. אנחנו חברה ש פאוצ'ים מנסה בטיחותית לרימונים. For this one can kill. For the soldier. Like for the enemy. בשנייה שאני שם את הנקודה על המטרה, לא משנה באיזה מרחק היא ממני, אני אפגע. תערוכת נשק זו מהווה מהיווסדה פלטפורמה לסחר בנשק בין מדינות, כאשר ישראל זוכה לפריבילגיה לייצא נשק תחת הכותרת מוסה בשדה קרב, לאחר שנעשה בו שימוש נגד פלסטינים. אז הימ"מ משתמש בזה. כבר היום משתמש בזה, הימ"מ מצויד בזה. צה"ל הולך עכשיו מתקדם לניסוי, לגמרי גאווה ישראלית. מול התערוכה התקיימה הפגנה שיוצאת נגד סחר הנשק של התעשיות הצבאיות. אנחנו כאן כדי למחות על זה שישראל מייצאת נשק, טכנולוגיות והכשרות ל-130 מדינות, ללא כל פיקוח שקשור לתכנים של זכויות אדם. We are against killing people. Dialogue, talking, that is the only thing that gives security. Weapons bring in more weapons. לא, אם לא עוצרים אותם עכשיו, אז כאילו זה בא אלינו הביתה. ישראל מייצא טכנולוגיות שהיא מנסה קודם כל בשטחים הכבושים. טכנולוגיות של דיכוי, של ריגול, של הפצצות מהאוויר. את כל זה ישראל מנסה בשטחים הכבושים, וחברות מהתעשייה שמופיעות פה מודות בזה, שזה מה שהם עושים, הם מסמנים את המוצרים בתור נוסה בקרב. מדבר איתי, אני רוצה לראות מיד. אני שוטר במדינת ישראל, הנה התעודה שלי, בבקשה. ולהפריע להם, כמה שיותר, כי זה יותר מדי קל, כאילו, בשבילם לבוא לפה ולסחור במיליארדים על גבי מיליארדים של נשק, שאחר כך, מכיוון שהוא לא הולך לדמוקרטיות, אז כאילו שם האנשים לא כל כך יכולים להפגין נגד זה. וגם אם הם מפגינים, אז כאילו משתמשים בנשק הזה כדי לרצוח אותם. תראה, הם לא יכולים להגיד לך שזה מיועד לטבח באזרחים ברפובליקה המרכז אפריקאית. הם לא יכולים להגיד לך שזה מגיע לדרום סודן ושורף כפרים שלמים. אומרים לך שזה מיועד להגנה, אומרים לך שזה ביטחון. אבל שיש אירוע כזה שמשווק בכל כך הרבה כסף, וליותר מ-100 משלחות רשמיות, אנחנו יודעים שזה לא לביטחון. Look, you buy from the inside, it's very expensive. The weapons inside has been used to kill people. This is new, nobody uses this. Look, from the box, I'm not lying.